עיריית אלעד, שלום, מדברת ליאת, שלום רפי, למה אוכל לעזור? וואי, איך ידעת זה אני? תשמעי ליאת, אני פה מעל הטלוויזיה, וכלום לא עובד, שלג, רק שלג. תראה, זה לא בדיוק התפקיד שלנו. ליאת, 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 תקשיבי לי ותקשיבי לי טוב. עוד דקה, מתחיל הפרק הראשון של העונה הסירית של צברי מרנן. אוקיי, רפי, אני רוצה שתהיה מרוכז ותעשה בדיוק מה שאני אומרת לך לעשות, ברור? ברור. מאחורי הטלוויזיה יש כבל בשלושה צבעים, אדום, לבן וצהוב, אתה רואה אותו? כן, לנתק אותו? לא! רפי, אל תנתק את הכבל הצהוב. אוקיי. אוקיי. אנחנו לא נתקן לכם את התקלה בטלוויזיה, אבל נעניק לכם שירות קל, קשוב ומקצועי. המוקד העירוני בעיריית אלעד עבר לתקשורת מהירה ומיידית, המאפשרת מיפוי וזיהוי תושבים בפנייה. שדרוג למערכות דיגיטליות חכמות לצד מענה וטיפול אישי, מענה 24/7 גם באמצעות האתר, הפייסבוק והאפליקציה, צילום 24/7 ומעקב על השטחים הציבוריים בעזרת כ-380 מצלמות ברחבי העיר.